אתה יודע שהיינו פגשנו המון מוזיקאים במהלך העשור האחרון מבוגרים. והם אמרו לנו שהמימונה הייתה נקודת השבר שלהם. למה? כי הם היו צריכים להוציא חשבונית. זה בדיוק הנקודה, אתה מבין? המיסוד של המימונה למעשה הרג את המוזיקה המרוקאית. אוקיי? כי מאותו רגע של המימונה שהתחילה להיות ממלכתית וממוסדת, הרפרטואר היה בדיוק 2.5 שירים. כדי לרצות את האשכנזים. תמיד אותם 2.5 שירים. תמיד, לא משנה אם זה של השמח. תמיד. ואני יודע שאתם שונאים את זה. לגמרי. כל פעם שאני אומר לכם, תעשו משהו שמח. ואם הכי דיכאון. אתה יודע, ישבנו אתמול, אמרנו איזה שיר דיכאון נביא לידי יפיים. חג אביב שמח. חג אביב שמח. לחיים לכם. לחיים לנו. מזל טוב לך שאת לא שותה, זה גם טוב. תודה רבה. שיהיה בשעה טובה. אמן. אני גם מאושר, כרגיל, שאתם באים. במיוחד אבל בעונה הזו, אתם יודעים, שזה חודש האביב. אני אגלה לכם את הסוף. אנחנו נכין היום ממולאים של עלי אביב, חובזה ולשון הפר ומנגולד ועלי סלק ומה שאתם רוצים, ממולאים באביב. ממולאים באביב, הכוונה ממולאים בפריקי. הפריקי היא החיטה הירוקה הזו, שהיום פופולרית מאוד, אוהבים להשתמש בה, אבל המקור שלה קדום מאוד, והוא נוגע לזמן שלנו עכשיו. והוא נוגע למילה אביב, כי שמה של העונה, עונת האביב, לא מופיע בשום מקום, לא במקרא ולא בגמרא אחריה. מה שמופיע זה מהו אביב. אביב זו החיטה שהפכה כבר ירוקה והשתבלה, הפכה לשיבולת, עלו בה הגרעינים וכבדו ונהיו ירוקים, היא כבר מספיק כבדה, אבל עדיין אי אפשר לקצור אותה. ומדוע אי אפשר לקצור אותה? מפני שכשקוצרים אותה כשהיא ירוקה, אי אפשר להפריד את הגרעינים מן הקליפות. אבל אז יש עניין. יש עניין שמגיעים ממש לעכשיו. לרגע לפני קציר. כמה שבועות לפני קציר אמיתי, אבל האוכל בממגורות כבר אזל. החיטה, הדגן משנה שעברה כבר אזל, אתה עוד לא בטוח שיהיה בשנה הבאה. אז מה אתה עושה? אתה הולך לאיזה פינה בשדה, ואת קוצרת חיטה ירוקה, ואז את פורחת אותה. את צריכה לשים אותה בכלי שיש בו חורים, להבהב בו את האור, כמו שכתוב במסכת ברכות על מה שעשו בבית המקדש כשהביאו את החיטים הירוקות האלה. העישון הזה גורם לכך שהקליפות הדקות יישרפו, ואז נשאר את החיטה הגלים. בדיוק. ונשאר החיטה המעושנת הירוקה, שקוראים לה... וזה תמיד יש לזה טעם מעושן, עכשיו אני מבינה. שקוראים לה קרמל. קרמל או גרש קרמל, שזה גרוס, גרש קרמל. אז יש אביב, גרש קרמל, כלי. כלי זה כלוי באש. והסיפור הזה עובר כחוט השני מהמפגש של רות ובועז בשדה, שהוא צובט לה מן הכלי, ודרך הרגע הזה של הציפייה הדרוכה בחודש האביב, שהחיטה כבר תעלה. אז יש לנו את הדבר הזה שאולי במפגש בינינו נדבר על העבר, על ההאחזות בעבר. ואז יש את החידוש. בניסן נוהגים היהודים לברך את ברכת האילנות. והמקור שלה אומר כך: היי מן דנפיק ביומי דניסן, בחזי דקה אילני מלבלבי. יוצא אדם בחודש ניסן ורואה אילנות מלבלבים, כלומר שכבר יש עליהם פרח. ופתאום מה הוא מבין? שיש חידוש. זה מתחדש, יהיה חדש. ועל המתח הזה הזמנתי אתכם שנבשל היום, שנדבר היום. זה המתח שהוא בין פסח לשבועות, זה היום הזה של יום המימונה, של אפשר להתחיל מחדש. וכרגיל במפגשים שלנו, אני אכין לכם משהו לאכול, אבל אתם תביאו את המוזיקה. בשמחה אחלה דין. כן, דין סבבה, סגור העניין. לחיים לחיים, ובשעה טובה, בחג אביב שמח. יאללה. מה שאנחנו נבשל בזמן שנשוחח, זה כמו שהבטחתי לכם, ממולאים, אבל תראו מה יש לנו כאן. יש לנו כאן את עלי המנגולד, עלי הסלק הנפלאים האלה, סלק אדום וצהוב.
עלים של לשון הפר, ושל חובזה, הכל פה מהשדה, ושל מנגולד, ושם מתחבאים לנו עוד קישואים, שנראה אם יהיה לנו מקום בסיר. בסדר? אבל לפני זה אנחנו נתחיל להכין את המילוי של הפריקי. אני הולך לערבב בבצל מטוגן שכבר טיגנתי, ואני הולך לקצוץ פיסטוקים, ולהלעל פנימה פטרוזיליה וזעתר, ואפילו פרחים של חרדל נפלאים שכתבנו הבוקר בשדה. בזמן שאני... אהבתי את הצבעוניות, הסגול עם הצהוב, צבעים משלימים. זה עובד לך? זה עובד לי מאוד, ממש. אני יודע שהמימונה, למשל, היא לא עניין אינטואיטיבי עבורכם. הוא לא עניין כזה של חג שחוגגים רגיל, כמו שראש השנה אצלי בבית. כי מה? תראה, אני לא יכול לסבול את המימונה. זאת אומרת, מה זה שהמימונה היא כאילו, אתה יודע, הוא חג שהוא בעצם, זה בדיוק איפה שהממלכתיות הורסת את העיקר, זאת אומרת, הורסת את המהות. אתה לא סובל את המימונה בישראל? כן, בישראל. או את רעיון החג? הוא לא חווה אותה במרוקו. תראה, אני לא חוויתי אותה בדיוק. אני פה, אני נולדתי פה. אתה לא חווית אותה במרוקו, אבל המקור של החג הזה הוא בעצם חג כמעט פגני, נכון? כלומר, ההשפעות שמדברים עליהם הם מה? מגנאווה, מברברים? כן, הוא חג מאוד חקלאי. אז כן, סבתא שלי חגיגה את האמונה, אבל זה לא היה כאילו איזה עניין. אז מה היה המהות של המימונה כשהסבתא שלך חגיגה את זה? זה היה מה? זה ללכת לאבולעפיה אחרי הפסח? לומר את זה מאוד פשוט, להיפגש עם המשפחה. והסיפור הזה שמספרים שזה היה מפגש עם המוסלמים. בנתיבות שהיינו קטנים, אז המימונה הייתה כאילו... הייתה איבנט, זה היה כמו הפנינג כזה, וכולם יוצאים מהבתים והולכים לבקר שכנים. בעצם הדלתות לא נעולות בערב הזה. כאילו, את התכנים היותר מהותיים, מה זה המימונה, על מה זה מבוסס, בתור אנשים בוגרים למדנו. כי בתור ילדים זה היה פשוט עובדה, זה היה משהו ש... אבל מה חגגו? בפסח אנחנו חוגגים את יציאת מצרים. מסיימים את הפסח, חוגגים את כניסתו של החמץ הראשון לבית. כי בפסח סבלנו, כי לא היה לחם? כן. תראה, אני אגיד זה ככה, אם ההילולה של בבא סאלי הייתה הוודסטוק של המרוקאים, אז המימונה הייתה סוג של אפטר פארטי, אוקיי? מקום שנפגשים, הולכים לבתים, חוגגים את הזהות שלך. המעבר הזה מבית לבית. כן, אבל גם זה חגיגה. לנו בתור ילדים זה היה מדליק. זה גם כאילו קצת אוטונומיה, כאילו, קצת אתה נכנס לבית של מישהו ואתה חוגג את מה שאתה מכיר, את הקודים שאתה יודע. אני לא חוויתי את המימונה בבית, אבל השכנים והחברים הכי טובים של ההורים שלי, ממש דלת מול דלת, היו מרוקאים. הסיפור שלהם היה של אנחנו עושים את זה בשבילכם. אנחנו, כלומר, אנחנו פותחים את הבית כדי לארח, אצלנו זה היה את האשכנזים, אבל הסיפור היה שזה היה על המוסלמים או על השכנים. זה כבר עולם הפוסט, כאילו, כן, כי בסופו של דבר... זה עיבוד מאוחר, זה לא המקור? זה לחלוטין עיבוד מאוחר, ברור, שפגשנו אשכנזים. זה עיבוד בישראל שקרה. גם תחשוב שאנחנו גם, תראה, אנחנו חיים פה קצת בישראל בסוג של גטו יהודי, בסופו של דבר. זאת אומרת, אין באמת שכנים מערבים, בואו, let's face it, בסדר? אגב, יש, אנחנו לא בקשר איתם. ברור, כן, יש אפס מטאפרה, זה להפך, זה כאילו הולך ומתרחק הסיפור הזה. אז כל הפונקציה הזאת של מה היה במרוקו, לא קיים פה. אז היה לנו כאן תפריקי שיש לה טעם משלה, היא לא צריכה מלח. אבל הוספנו לה את הבצל המטוגן בשמן זית, ואת הפיסטוקים הקצוצים שייתנו את הקראנץ' ואת הפטרוזיליה. אני אטבל אותה עכשיו במלח ופלפל שחור. אין עגבניות בסיפור הזה. באפריקי הזאת לא, אבל את יודעת מה? למה לא? לא יודעת, סתם שואלת. אני חושב שיש. בואי נראה. בואי נבדוק אם יש. וואו, שיניתי לך את המתכון, אני מרגישה חרדת קודש. כיוון שזה לא מתכון שלי, זה מתכון של השדה, זה מתכון של מה שיש עכשיו, אז אין שום עניין לא לשנות אותו. אין לו שום מסורת, זה לא תורה שבעל פה הדבר הזה. אבל אתה לא נגד מסורת. אבל להפך, אתה יודע, דווקא גם אם יש לו מסורת, העניין הזה שאמרת שצריך שיש איזה מתח של מסורת, שצריך להחזיק אותו מצד אחד ולחדש, אני חושב שבדיוק הפוך, אני חושב שבדיוק צריך להרפות מהמסורת. ההרפאיה היא המסורת, היא האקט המסורתי. אתה יודע, אני נזכר שהיינו ביחד במרוקו. וזה המפגש הראשון שלי, או כמעט הראשון שלי עם מרוקו, ובכלל עם העולם הזה. ואני חושב שהתובנה הכי מעמיקה שקרתה לי מהמפגש איתכם במרוקו, הייתה האבולוציה מול רבולוציה. מסורת שאני גדלתי במסורת אשכנז זה תזרוק הכל, תתחיל חדש. תזרוק את הזה, תהיה חסיד. תזרוק את החסידות, תהיה קומוניסט. תזרוק את הקומוניזם, תקים קיבוץ. עשיתם את זה גם לנו. ניסיתם. חד וחלק. זה לא אני אישית, את יודעת. זה לא אני אישית, זה סבא שלי. וכשהגעתי איתכם למרוקו, אז ראיתי את הדבר הזה שאמרת עכשיו. שאמרת, תשחרר את המסורת, אבל אל תתעלם ממנה, היא שם, היא חלק ממך. אישה שזה פשוט עוד צבע בפלטה.
כאילו, אני מרגישה שהדבר הזה הוא עוד משהו שאתה יכול להניח על המדף שלך, להיות עשיר בו, כאילו, אין פה איזו התנגדות, אין פה איזה... כאילו, הרבה פעמים אנשים מרגישים, כאילו, אני שרה לא בעברית, וזה מלחיץ אותם, זה תוקף אותם, זה מגיע להם ממקום... למה היא חוזרת אחורה? בדיוק, מה עם הקדמה, מה עם הזה? אני לא מרגישה שיש פה איזה דווקא, שיש פה איזה... אני לא באת לעשות לך נה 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 נה, לא, אני רוצה שתרגיש, שתבין שיש לי פשוט יותר צבעים. מזמינה אותך להשתמש בכל הצבעים שלך על הפלטה, ולהיות יותר עשיר. זה שהוספנו עכשיו את העגבניה, הלוא זו גם אבולוציה וגם רבולוציה. זו אבולוציה מפני שלקחנו מתכון, שהיה עשוי מחומרים של המזרח התיכון, והבאנו אליו פרי דרום אמריקאי שהגיע למרוקו לפני 150 שנה. שאני לא יכולה לחיות בלעדיו. כל השקשוקה והמטבוחה והמרמומה והמרדומה וכל מה שאתם רוצים זה 150 שנה במרוקו, לא לפני. אבל זה חלק כל כך מרכזי. ופלפל, וגמבה, וכל הדברים האלה, זה חדש לגמרי. אתם יודעים, קראו לעגבנייה, קראו תפוח השטן. פום דיאבולו. לא הסכימו לגעת בעגבניה. כשהגיע למרוקו, הנה היא במחבת. יש משהו בקבלה הזאת, בכל זאת שהיא סיפור של שם. תראה, אתה רואה את זה גם ברמה המוזיקלית. הקבלה של המזרח את המערב, הוא היה הרבה יותר פרוגרסיבי. אבל זו הייתה קבלה פרוגרסיבית, או שזו הייתה קבלה שנבעה מרגשות נחיתות, מקולוניאליזם? אני חושב שזה פשוט עניין, אני חושב שזה, אין פה אג'נדה, יש פה טבעיות. זאת אומרת, אנשים הם מושפעים אחד מהשני, אנשים אוהבים להיות מושפעים, אוהבים לאתגר את עצמם וגם סקרנים. האדם הוא סקרן. במערב זה לא היה, המערב לא היה סקרן? זה בדיוק העניין, כמובן שזה מאוד תלוי פוליטיקה והיררכיה. המערב הרגיש את עצמו עליון, בזמן שהמזרח הרגיש מאוד נינוח, גם בסביבות אחרות. אני שואל עכשיו באמת, האם הדבר הזה שאתה מתאר כנינוחות לא היה רגש נחיתות, לא היה התבטלות? זה מורכב. באמת אולי... ואני חושבת שהיום רואים את ההבדל. זאת אומרת, עצם זה שאני מרגישה אצלך בחיים, נכנסת לחקר הגיאוגרפי של מה שיש סביבך הלאה. כאילו, מרגישים אצלך הרבה יותר נינוחות, אולי ממה שההורים שלך היו מרגישים. חד וחלק. כאשר אני גיליתי את אפריקי, שהיא בכלל קרמל, שהוא בכלל אביב קלוי, זה היה ממקום של אין. זה לא שגדלתי עם איזושהי היסטוריית יידיש או חסידות או משהו, אני גדלתי בציונות. תמחק את הכל לשברית. זה התחיל, כל ההיסטוריה שלך התחילה לפני 30-60 שנה. כשפגשתי אתכם זה היה לי התגלות, שאפשר לקחת את זה ולהיות חדש. שאפשר לשיר במרוקאי, אפשר לשיר ביידיש ולהיות חדש. אני לא רואה אופציה אחרת. בסופו של דבר, העניין השימור זה להרוג. זאת אומרת, אתה משמר משהו, אתה הורג אותו בעצם. אתה לא משאיר לו צ'אנס. זה מדהים, זה החיטה והאפריקי, כן? ברגע שאתה שומע את החיטה משנה שעברה, אתה הורג אותה, אתה צריך את החדש. לגמרי. ברגע שאתה הופך את זה למשהו שהוא באמת שלך, שהוא משהו אישי, שהוא פרסונלי, שהוא אמיתי, לך, הוא לא אמיתי, משהו כנה, באמת כנות. אז אתה, בום, אתה מתנגש עם, אתה מביא את זה למציאות שלך, כי הוא קיים עדיין בך. לגמרי, כי הוא חי. שמתי קצת שמן זית, שמתי מלח ופלפל, אתה תערבב את זה בעדינות. אחריות, אני מרגיש. ככה בתנועות קיפול מלמטה. בינתיים, נטע ואני נתעסק במה שאנחנו ממלאים. אז יש לנו כמה דברים שנמלא. נמלא את עלי החובזה המופלאים האלה, שהם לא זקוקים לשום טיפול מעבר לקטימת הגבעול. הסיפור של המנגולד הוא קצת אחר. אני רוצה טעלים רכים ונוחים בגלגול, אז יש לי פה סיר רותח על האש, אני פשוט מכניס את זה ממש לכמה רגעים, לכמה שניות, לחצי דקה. הגעלת מנגולד. הגעלת מנגולד, בדיוק. זהו, את רואה? זה כבר, תסתכלי על זה. ומה שאני עושה, אני שם את זה כאשר הצד הכמור כלפיי, ואני פשוט בערך מהאמצע, איפה שזה נהיה קשה, אני נפטר רק מהגבעול. והדבר הנוסף שאנחנו נמלא, זה את עלי לשון הפר. צריך סכין טובה בשביל זה. אני מגלח, אני ממש מגלח את הגבעול. בסדר? ויש לנו את הגבעולים האלה של הסלק הצבעוני, וגם בעצם סוג של מנגולד, כן? אני אחלוט גם אותם. יש לי כאן גם את הקישואים היפהפיים האלה. את מרוקנת אותם עם סכין. כשאני עושה את זה, כן. אבל אם הולכים למחנה יהודה, אוקיי. משיגים... זה הכלי. זה הכלי. מאיפה אתה קונה? פשוט, בכל החנויות כלים האלה בשוק. מה מבקשים? את הכלי של הריקון קישואים. ככה? כן. אין לו שם. אבל תראי, זה כל כך יפה. אתה מחזיק את הקישור, ממש מקיף אותו עם היד, ואז
כל סיבוב שאתה עושה, מוציא וואו. לך. כן, זה נהדר. מגניב. ואז את יכולה לחפור עוד ככה בפנים. הופ. הסבתות שלנו היו גרות ברחוב אבוחצירא. אני גדלתי אצל סבתא שלי ממש, נהייתי אצל סבתא שלה, המרחק אולי איזה כמה בתים, אני לא יודע, איזה ולא 6 ידענו בתים, אחד על השני. 7 בתים. אוקיי, אבל זו האטמוספירה שבה חיינו. איזה רחוב מקביל לזה, היה בעצם מוזיקאי בשם ישוע אזולאי, ששם היה מימונות בעצם שהיינו הולכים כילדים. היה כאילו מלא, זה היה, תחשוב, כמו איזה חפלה מטורפת, היה מלא אנשים בתוך הבית, ואנחנו היינו כאילו משרבבים כזה, מרימים את הראש, היה חלון גבוה יחסית, כילדים היינו כאילו מרימים את הראש ומסתכלים בעצם על הנגנים, על הבפנים. זאת אומרת, הימים האלה שהמימונה עדיין, זאת אומרת, היו כאלה שהלכו לאירועים המרכזיים, סיימו לנגן, החפלה האמיתית התחילה שם, בבית של יהושע, עשיתם בלילה. הדמיה לאשכנזים, ואז הלכתם לעשות את הדבר האמיתי. הדבר האמיתי היה שם. שמה היה קורה? רגע, תתארו לי מנגנים. מימונה. מוזיקה. אתה יודע שהיינו פגשנו המון מוזיקאים במהלך העשור האחרון, מבוגרים. והם אמרו לנו שהמימונה הייתה נקודת השבר שלהם. למה? כי הם היו צריכים להוציא חשבונית. זה בדיוק הנקודה, אתה מבין? המיסוד של המימונה למעשה הרג את המוזיקה המרוקאית. אוקיי, כי מאותו רגע של המימונה, שהיא התחילה להיות ממלכתית וממוסדת, הרפרטואר היה בדיוק 2.5 שירים, כדי לרצות את האשכנזים. תמיד אותם 2.5 שירים. תמיד, לא משנה אם זה של השמח. תמיד. ואני יודע שאתם שונאים את זה. לגמרי. כל פעם שאני אומר לכם, תעשו משהו מתאהבת שמח. בזה. דברים הכי אני דיכאון. מתאהבת בזה. אתה יודע, ישבנו אתמול, אמרנו, איזה שיר דיכאון נביא לידי יפיים. יכול להיות שההתנגדות שלכם למימונה, הרתיעה שיש לכם ממנה, היא בגלל שמה שהמימונה קרה לה בחברה הישראלית, זה שהיא קיבעה את היום הזה כיום הפולקלור המרוקאי, ועכשיו כל הזמן תהיו כמונו. קחו יום, תתפרקו. תחגגו את הזהות שלכם. תעשו כפיים. נגמר ועכשיו- היום, תחזרו להיות זה. ובגלל זה אתם מתנגדים? החוויה האישית שלי היא חוויה כזו, של כאילו, אני מוכנה להופיע בכל שאר ימות השנה, וביום הזה קשה לי. תשמע, יש 364 ימים בשנה שאני יכולה לבוא ולעשות את המוזיקה שלי, ביום הזה אני מעדיפה שלא. יש הרבה אנשים, הרבה חברים שלי שהם כן מאוד מאוד שמחים שיש את היום הזה, ומאוד מתרגשים ממנו, ויש להם הזדמנות לספר לילדים שלהם על האחר. זה כאילו, יש לזה כל מיני אלמנטים חינוכיים, אבל כאילו זה קצת מבאס להיות זאת שתמיד קוראים לה האחר, אתה מבין? אני לוקח את השיחה שלנו רגע, ואני רוצה לגלגל אותה בתוך עלים, כי הדבר הנכון לעשות. האביב בפתח. הממולאים שאנחנו נכין הם ממולאים בסיר שנכנס, בסיר חרס, ששומר את החום, אבל אנחנו נכניס אותו ישר לתנור. אתם בטח מכירים ממולאים שעושים על הגז. עם הרבה רוטב. עם הרבה רוטב. הממולאים האלה הם בלי נוזלים. אנחנו השרנו את הפריקי במים, אז הנוזלים כבר שם. אני מתחיל עם תחתית, והתחתית הזאת תתחיל ממעט טחינה גולמית. לוקח כמה עלים, ומניח אותם על התחתית, שיהוו מעין חיץ כזה. ועכשיו אנחנו נתחיל לגלגל ולמלא. אני אדגים, ואתם גם תעשו. אז אני מניח מעט מן המילוי, ואז גלגול, אני תופס גם את הקצוות. בגלל זה אתה מנסה להצמיד את זה כמה שיותר. כן. והנה, הגולגל הראשון שלנו, ואני פשוט מניח אותו. תורך? נשמח. יש, כמו שדיברנו על כך שמוצא החג הזה, המימונה, הוא פגני, הוא חג חקלאי, הוא מין ניקוז של הפחד מפני הישן וההקלה שיש בחדש. הרגע הזה שאתה אומר, הפרחים פורחים, האביב מגיע, אפשר להירגע, החיטה תעלה יפה, ויש משהו שהוא פריקת כל עול. ואני חושב שגם במאכל הזה של העלים הממולאים יש את זה. תביא את כל השדה, כל מה שגדל עכשיו, כל מה שירוק, כל מה תביא אותו ונכניס אותו לסיר. יש לכם שיר שנקרא ז'אי מן בלדו, נכון? מן בלדו. מן בלדו, שזה השב ממולדתו. נכון. שהלחן שלו הוא שיר הפרטיזן. נכון. לחן יידישיסטי. לחן... ואגב, זה לא אנחנו עשינו את החיבור. לא. זה ז'קוב אביטבול לפני 50 שנה במרוקו. בן אדם שלא עלה לפה מעולם. ואני תוהה אם באמת הוא לא היה כל כך פגוע ויכל להרשות לעצמו לעשות את הדבר הזה בצורה כל כך של הזדהות עם הגורל היהודי. משהו שמה בחוויה לא כל כך נפגע כמו שהוא נפגע פה. אגב, הבחירה בז'אי מן בלדו מבחינתי נבעה מהחיבור שלי עם לחנים רוסים ועם מוזיקה רוסית, כי כשהייתה עלייה בשנות ה-90 לנתיבות מרוסיה, המורה שלי למוזיקה הייתה מרינה, וזאת השפה הזרה בעצם הראשונה ששרתי בה.
בחיים שלי. שרת ברוסית? שרתי ברוסית. וואו, אני הייתי תשאירי לי אני הייתי הגימיק. את יודעת לשיר ברוסית? לקחו אותי לחתונות רוסיות, והייתי הילדה השחורה שמוציאים מאחורי הקלעים, ועכשיו מה יש שרת לנו ברוסית? אטרקציה. ויונה מסצ'ה הפרלת, в старом парке тает снег, и крылатые качели начинают свой разбег. Только небо, только ветер, только радость впереди, взлетая выше ели, неведная преград, крылатые качели летят, летят, летят. וואו. אני... מסורת. אין לי מושג אם לא, המילים רגע. עדיין נכונות, זה מה ש... קודם כל, אם יש פה דוברי רוסית, אני קודם כל זה מתנצלת. צמרמורת ברמה של... כל השאר לא היה חשוב. אני שמח שבאתם לדבר על מימונה. אנחנו עכשיו מדברים על נוביגוד, וואו. אנחנו נעשה עכשיו שני דברים. הראשון, אנחנו נסגור את הסיר הזה ונכניס אותו לתנור, ובתמורה, בזמן שהסיר יהיה בתנור, אתם תנגנו ותשאירו לנו. נסגור במכסה, אנחנו נכניס אותו לתנור ב-250 מעלות, זאת אומרת חזק, ל-25 דקות, משהו כזה. אחר כך אני אוריד את המכסה ואתן לזה עוד קצת גם לקבל מין חריכה כזאת עם שמן הזית, ימי. ואז נטעם, אבל אתם צריכים לעבוד בשביל זה. בשמחה. אז יוורדה, יורדה. חג שמח. يا بنتي اللي على خدك وردة، يا بنتي اللي على خدك وردة، بربي قول لي ابوك شكون ندفع له في مال ما يردى، يا سمرة سودة العيون. وردة حمراء تدبال واش موجودة في البال، وردة حمراء تدبال واش موجودة في البال، ولا خاطة في عندايم ولا خاطة في عندايم، صباح وعشية مكمول هلو نعرف بوك شكون ندفع له في مال ما يردى، يا سمرة غنجة العيون. يا وردة يا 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 وردة يا وردة يا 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 وردة يا بنتي اللي على خدك وردة، يا بنتي اللي على خدك وردة، بالرب قول لي بوك شكون
سودة العيون وردة من صنعة الباري كيف نشوفك تشعل ناري وردة من صنعة الباري كيف نشوفك تشعل ناري زاهية نحبك في بالي زاهية نحبك في بالي صباح وعشية مكمول قالوا نعرف بوك شكون ندفع له في مال ما يرضى يا سمرة سودة العيون يا وردة يا وردة איזה יופי. סיר מרשים. וואו. סיר, יופי של סיר. טירוף. בוודאי. זה כיף שזה כאילו, הכל מרוכז בסיר אחד. עמית מת על זה שמכינים תבשיל אחד וזהו. כן, אני אוהב תבשיל. תן לי איזה מרוכז, בסיר אחד, בלי להתפזר, ככה אני... וואי, מעולה. ממש טעים. אני אפילו לא זוכרת כבר איזה עליה אני אוכלת. הכל מתערבב בסיר. יש פה על חובזה ולשון הפר. מנגולד.